נגיד איזו מילה קטנה על מה שאליה אמרה, האוצרות בדרך, עם הילדים והכל, אז תכף אני אספר לכם אה, על החמודים שלי, אולי? אם זה יעבור? אולי לא? אוקיי. אז אני שיר, אני אימא של אורי, נועה, מריאל וגם של סימבה. הייתי שמה תמונה גם של הילדים, אבל הם פחות חמודים. <laughs> <laughs> אני VP Security as a Service בחברת את ריספונס, את ריספונס זאת חברה שבעצם היא... מספקת שירותי אבטחת מידע, זאת חברת בוטיק, שגם מתעסקת בתגובה לאירועי סייבר וגם בסקיוריטי איזה סרוויס, שתכף אני ארחיב על זה. ואני סיסו ביום, אני גם סיסו של שלושה סטארט-אפים, ובלילה אני גם עושה Incident Respons, אני מנהלת אירועי סייבר. <laughs> שבתכלס זה הכי כיף. <laughs> אז דיברתי קצת על תת ריספונס. אז מה בעצם האתגרים של חברות קטנות, סטארט-אפים וחברות בינוניות? קודם כל, כשאנחנו מסתכלים על החברות האלה, אנחנו מבינים שהמשאבים שלהם מוגבלים. המון פעמים אנחנו נמצא את עצמנו בדילמה כזאת, על מה אני משקיע את הכסף שלי, על מה אני משקיע את האנשים שלי. רק היום בבוקר הייתה לי שיחה עם אחד הלקוחות שלי, שעברנו על ה-Security Quarterly Review, ונתתי לו מלא משימות בגוגל וורקספייס שלו. ו... ואז אמרתי לו, רגע, ומי אתה רוצה שיעשה את זה? עכשיו, אני מדברת פה עם ה-VP engineering של הסטארט-אפ הזה. הוא מסתכל עליי ואומר לי, אני. ואז אמרתי לו, oh, יופי, נתת לי פתיח טוב להרצאה. למה המשאבים שלהם מוגבלים? קודם כל, כמובן, תקציבים, resources. אז זה, זה ככה, לדעתי, האתגר המרכזי. והרבה פעמים מאוד קשה להכניס גם security לתוך המשוואה הזאת. הרבה פעמים אנחנו אה, רוצים... להכניס, אנחנו מעדיפים להשקיע את מרב המע"מ, כסף שלנו, מירב המשאבים, בפרודקט, בפיתוח, ובעצם להגיע למשהו שהוא לא סקיוריטי, וסקיוריטי הרבה פעמים גם מוריד לנו ומעמיס. אז מבחינת האיום הפנימי, כל החברות האלה מאוד מתורגתות, אם אנחנו מסתכלים על פישינג, על מיילים של פישינג, אם אנחנו מסתכלים על רנסום, כל חברה שמודיעה שהיא גייסה כסף. כבר מיד מתחילים לרוץ אימיילים של פישינג לאותה חברה, כמובן פישינג ממוקדים, ספייר פישינג, ואנחנו רואים שתמיד המנכ״ל הוא זה שמבקש מהפייננס להעביר כסף, כמובן לחשבון הלא נכון, ומשם בעצם הדברים מתחילים להתגלגל. כשאנחנו מדברים על קלאוד סקיוריטי, רוב החברות הקטנות, סטארט-אפים, בעצם היום מתבססים על ענן, אג'ור, AWS, הם לא יושבים עם שרתים שנמצאים אצלם בארגון, ו... הם, רוב, רוב המידע שלהם נמצא היום בקלאוד. ולקלאוד צריך שתהיה מומחיות ספציפית, מישהו שיודע להגיד מה ה-best practices, מה הדבר הנכון לעשות, איך אנחנו מגנים ואיך אנחנו בעצם נותנים מענה אה, לכל העולם הזה, וצריכים אנשים עם מומחיות שבאמת מתאימה לזה. סיכוני שרשרת האספקה, אז אם דיברתי הרגע על הקלאוד, על AWS, אז... היום סטארט-אפים, small businesses, medium businesses וגם אפילו אה, ענקים, כולם מתעסקים היום בשרשרת האספקה, לכולם יש מדוקו-סיין, ל, אה, לשרתים שנמצאים בכל מקום ולאפילו אה, שירותי HR as a service, IT as a service. ניהול המחשבים שלהם, כולם נמצאים בסופו של דבר כחלק משרשרת האספקה. וכשאני מסתכלת על זה, זה מכניס לי סיכון מאוד גדול, כי מספיק שאחד מהם נפרץ, אז גם אותה חברה נמצאת בסיכון, מספיק שדלף מידע מאותה חברה על הארגון שלי, אז זה מסכן גם אותי, כי אם בדקתי או לא בדקתי, נכון, דיברנו מקודם על סיכונים, וגם על אחריות, אז זה נכנס גם לכאן. ודרישות הפרטיות, הרגולציה וה-compliance, ש... סליחה על הזה. הורגות את הביזנס, מתישות אוטומטית, ה-CEO, CFO, COO, כולם שומעים, GDPR, היפה, אה, אתם צריכים לעמוד באיזו, אתם צריכים לעשות סוק 2, ישר נכנס PCI, שלא נדבר על PCI, שומעים את זה, מתחילים להתבלבל, וגם, הם גם לא יודעים מה הם צריכים לעשות. זאת אומרת, הרבה פעמים יש דרישות מהלקוחות שלהם, שאומרים, אני רוצה שתעמוד ברגולציה כזאת וכזאת, והם לא יודעים באמת במה הם אמורים לעמוד. הרבה פעמים הם נשאלו, האם אני צריך לעשות קודם כל איזו, האם איזו מוביל אותי לסוק 2, האם אני בכלל אמור לעמוד ב gdpr אני לא יודע, יש לי לקוחות שנמצאים באירופה, יש לי לקוחות שנמצאים בארצות הברית, יש גם קצת בישראל, במה אני אמור לעמוד ובמה לא. ולרוב הסטארט-אפים הישראלים, לדוגמה, יש לקוחות אנטרפרייז. ענקיים באירופה, בארצות הברית, חברות בנקים, חברות ביטוח, שלהם יש מחלקת סקיוריטי עצומה, והם באים לסטארט-אפ של השלושה 13 אנשים שיושב ב-WeWork בתל אביב, ואומרים לו, אני צריך שתשים, שים סוק 24/7 ותמצא את עצמך ומשקיע את כל הכסף שלך בסקיוריטי. ושולחים, תכף נראה את גם את זה, ושולחים להם שאלונים ו... ככה, אז פה במקרה הזה צריך מישהו שבא ויודע לדבר א' את אותה שפה, זאת אומרת איש סקיוריטי שבא ואומר, תקשיבו, אני יודע שאתם צודקים, זה יכול להגן, הכל בסדר, אבל בתכלס החברה הזאת בנויה כך וכך, ששמתי מספיק בקרות מפצות, אני לא צריך את זה, אני גם לא יכול לעמוד בזה, זה גם לא רלוונטי לארגון כמו שלי. אז מתי באמת פונים אלינו, ספוילר, הרבה פעמים פונים אלינו כבר אחרי שנפרצו. כשאני מדברת על, על רנסום, שזה כמובן הלחץ הכי גדול של רוב החברות, שכל המידע שלהם יוצפן, הם לא יודעים אם הוא יחזור או ילך, ומה יקרה איתו, ואם הם ישלמו את הכופר, האם באמת ישחררו, ואם לא, ולא תמיד גם יש להם כסף לשלם את הכופר, וגם יש כל מיני מניעים כאלה שאומרים, יש לי, היו לי גם אירועים שבהם המנכ״ל אמר, אני לא משלם את הכופר, שיחפשו את החברים שלהם. אז... אז זה, זה השלב שבדרך כלל פונים אלינו, אבל לא תמיד. פונים אלינו גם כשעמוסים מאוד תחת שאלוני ה... תחת השאלוני, שאלוני סקיוריטי, שהם מגיעים מאותם אנטרפרייז, מאותם לקוחות השלישי. יש היום מיליון ונדורים של שאלוני אבטחת מידע, צד שלישי כאלה שכולם... צריכים למלא פתאום איזה אלפיים שאלות אה, שבסופו של דבר כולן מגיעות לאותה שאלה, האם אה, רמת הסקיוריטי שלך נאותה או לא. ובתכלס, כשכבר מותעשים, שכל מה שהם חושבים שהם שומעים סקיוריטי, שזה ממש ממש קשה, שזה ממש מתיש, ושזה באמת משהו שלא בא להם להתעסק איתו. שה-VP שה-CTO כבר גמורים, שכבר לא בא להם. לא בא להם להתעסק בזה, במקום להתעסק במה שהם אמורים לעשות וזה לפתח ולהקים את המוצר שלהם לפרסם אותו, אז הם בעצם עסוקים בכל מיני שאלוני אבטחת מידע. אז מתי מומלץ לפנות לייעוץ אבטחת מידע? קודם כל, בתחילת הדרך, כשבונים את התרבות הארגונית. אם אנחנו מתחילים בהתחלה, הרבה יותר קל להטמיע תשתית אבטחת מידע לארגון, שהיא מתאימה גם לאותו ארגון. ואז בעצם משם אנחנו יכולים להתקדם ולבנות את התוכנית בצורה שהיא תה, תהיה מתמשכת. שהיא לא תהיה כזה זבנג וגמרנו רק בשביל תקופת האודיט של הסוק 2, אלא משהו שהוא קצת יותר משמעותי מזה, וזה כמובן גם מצמצם לנו את הסיכון, את משטח התקיפה וכולי. וכמובן כשיש אנשי קשר רלוונטיים לעבוד איתם, בהרבה מהמקרים, קודם כל דיברתי איתכם על משאבים, אז לא תמיד יש ה-T שאני יכולה לעבוד איתו על ההטמעה של... ה-EDR של האנטי של ה-fire לא תמיד יש עם מי לעבוד ובמקרה הזה, כי זה חשוב מאוד, שברגע שיש כבר אנשים שאפשר לבוא איתם, אז להתחיל להטמיע את עולמות הסקיוריטי. דיברתי על זה מקודם, כשמנהלי הפיתוח מוטרדים מהבטחת מידע שזה מתיש וגומר אותם. וכשרוצים להתקדם לשלב הבא, אוקיי, אנחנו כבר נמצאים מספיק זמן בשוק, הגיע הזמן שנראה שאנחנו גם קומפליינט למשהו, שנראה שאנחנו באמת עומדים בסטנדרט, הרי היום אבטחת מידע הוא סטנדרט. אין כמעט חברה שתעשה איתך עסקים, אם לא תראה באתר שלך שאתה לפחות איזו או שיש לך סוקטוריפורט, וזו השאלה הראשונה שבדרך כלל שואלים גם במרקטינג, האם יש לכם אה, תהליכי אבטחת מידע בחברה ואיזה. וכשיש מצב שבו יש בעצם... אה, שיחות עם לקוחות, או שבאמת צריך לצייר להם את תמונת המצב בחברה, וכמובן, אם יש לכם גופים רגולטוריים שאתם עובדים מולם, אז כמובן צריך מישהו שידבר באותה שפה, ושלא תמצאו את עצמכם, עונים תשובות שאולי יכולות בסופו של דבר להזיק לכם. דרישות, שאלות מהלקוחות, שאלות מאבטחת מידע, דיו דיליג'נס, זה כאילו הכי יורג. אז למה זה באמת חשוב? קודם כל, כמו שאתם הולכים לרופאה לשיננית, אתם לא הולכים לרופא שיניים, אתם הולכים לרופא שיניים רק כשכבר ממש כואבת לכם השן. לשיננית אתם הולכים כדי שהתחזוקה תהיה מונעת, כדי למנוע את הכאוס. פה במקרה הזה, באמת המטרה היא להפחית את ה... מקודם מישהי, מישהי אמרה, אני מצטערת שלא זוכרת מי, אבל אמרה, זה רק עניין של זמן עד שנפרצים, נכון? מהדס? זה רק עניין של זמן עד שנפרצים. אז זה נכון. וכאן במקרה הזה, זה באמת כדי להפחית את הנזק במקרה של אירוע. ומומחיות, יש סט של, של מומחים שיכולים להתעסק גם ב-GRC, גם ב-compliance, גם אנשים טכניים שמתעסקים ב-cloud security, גם אנשים טכניים שמתעסקים אה, בענן אה, ובפיתוח אה, וכולי. והידע זמין, מוצרי אבטחת המידע הם זהים, יש לנו... סט של, של מוצרים שאנחנו יכולים להמליץ עליהם בהתאם למה שקורה בחברות אחרות, מה שקורה אה, בארגונים אחרים די דומים, אה, וכמובן, מכירים את הרגולציה, יודעים וכולי. ומודעות עובדים, גם לדבר עם העובדים, אנחנו יודעים שהיום החוליה החלשה היא כמובן האדם. העובדים, סליחה על זה, הם תמיד נעלבים כשאני אומרת את זה בהדרכות, אבל אין מה לעשות, בסופו של דבר הם אלה שילחצו על הקליק. שיוביל לרנסום, ולכן צריך כבר בבניית תוכנית העבודה להכניס תהליכי מודעות עובדים קבועה ומעודכנת, וכמובן לשמור על מוצרי אבטחת המידע שלנו מעודכנים. רק באירוע האחרון שניהלתי, ממש לפני פסח, הגעתי לארגון, אני די גדול, זאת אומרת 400-500 עובדים, יש אפילו סיסו, יש באמת... ברנד באמת מוצרים, הם מברנדים מאוד מוכרים, לא תגידו ששמו שם איזה אה, משהו אה, אה, לא טוב, אבל מה הייתה הבעיה? לא קינפגו אותם כמעט. עכשיו היה סוק, היה סים, דיברנו על זה מקודם, אבל אין מה לעשות, א', הוא לא התריע, וב', כל ההגדרות צריכות להיות כל הזמן, זאת אומרת, זה מה... אבטחת מידע זה משהו מתמשך. ברגע שמכניסים מלא מוצרים, כי שמענו על מי, על מוצרים שהם טובים, אך המנכ״ל הוא חבר של המנכ״ל מאותה חברת אבטחת מידע שם, וכל מיני כאלה, אז בסופו של דבר מכניסים מלא מוצרים, ואף אחד לא מסתכל עליהם, זה אחד ושתיים, אף אחד גם לא מגדיר אותם כמו שצריך, והם גם לא מעודכנים. אנחנו רואים המון מהפריצות בשנה האחרונה של פייר וולים שלא מעודכנים. שכולם מכירים את החולשות שלהם כבר, ועדיין הם לא מעודכנים. ויש לנו גם ניתור ותחקור ראשוני לאירועי אבטחת מידע. ברגע שיש כבר סקיוריטי שהוא חלק אינטגרלי מתוך הארגון, ניתן בעצם לתחקר אירועים ולהבין האם אנחנו בשלב ראשוני של מתקפה, האם אנחנו כבר בתוך מתקפה, או אולי זה סתם פולס פוזיטיב ואפשר להעיף את זה מהשולחן ולהתקדם הלאה לדבר הבא. על Security as a Service, אני מניחה שכולכם שמעתם את המונח CISO as a Service, אפילו אני בעצמי אה, אה, חטאתי בזה תקופה, ואני יכולה להגיד לכם שזה קצת, אה, שזה שינוי תפיסתי, כשאני מסתכלת על Security as a Service, אז בעצם אני מסתכלת על, באמת יש Security Leader, מנהל אבטחת מידע, אבל מאחוריו יש צוות שלם עם מומחיות, דיברתי על זה מקודם, GRC, AppSec, SecOps, Cloud Security. הכל בעצם מתנקז ל-One Stop Shop. ה-One Stop Shop הזה בעצם נותן לאותן חברות שלא יכולות להביא מיליון יועצים לכל דבר, והם צריכים עדיין לשמור על רמת אבטחת מידע סבירה, טובה אפילו, וגם לעמוד בכל הרגולציות, בכל התקנים, לעשות הסמכות. אז בעצם... הם כולם, זה הכל מתנקז ל-one stop shop, שמונע מהם ולא דורש מהם בעצם לצאת ולחפש כל מיני מומחים שיעשו להם פאץ' כזה או אחר. ולדעתי זה הדבר הכי משמעותי מכל המצגת שלי, וזה גם ככה בסופו של דבר המסר שלי לעולם, תרגום של עולם הסייבר להנהלה, כדי שהם יוכלו לקבל החלטות מושכלות. בסופו של דבר, הרבה, באמת הרבה שנים הגעתי למנכ״לים שראו את האיש סקיוריטי כמישהו שבא ואומר להם, או מישהי שבא, בדרך כלל זה מישהו לצערי, שבאים ואומרים firewall וף, DLP וכל מיני מילים כאלה שהמנכ״ל מסתכל ולא יודע במה מדובר וגם אין לו מושג איך הוא אמור לקבל עם זה החלטה. הוא רק שומע סייבר, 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 מסוכן, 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 איום. בסופו של דבר, ברגע שמסבירים למנכ״ל או להנהלה בצורה הרבה יותר ברורה, מנגישים את העולם הזה ומתרגמים אותו לשפה שהם יבינו אותה, מה הנזק לאותה חברה, מה האיום, כסף, בדיוק, זה דבר שאני תמיד, איך זה יפגע לך בכיס, והאם תאבד לקוחות, נכון, שבסופו של דבר זה גם מתרכז לכסף, אלה הדברים שבסופו של דבר משנים גם את הגישה של אנשים שהם מחוץ לעולם אבטחת המידע, על אנשי אבטחת מידע, זה דבר ראשון, ודבר שני, בכלל על העולם הזה, והם יכולים לקבל, כמו שאמרתי, החלטות מושכלות. וכמובן, אין שום מצגת שקשורה לסייבר, שלא מדברת על הקטנת הסיכון, צמצום איומי סייבר, אז זה ככה חייב להכניס. אז לסיכום, קודם כל, מנהל אבטחת מידע, מנהלת אבטחת מידע, בניית תוכנית אבטחת מידע שמתאימה לארגון ושהוא יכול לעמוד בה לאורך זמן. ברגע שאני בונה תוכנית עבודה שהיא מותאמת למאצ'וריטי, שהיא מותאמת לארגון שהיא טיילור מייד בשבילו והיא לא איזה קופי פייסט ממיליון חברות אחרות או כי חברה שהיא 13 אנשים או 30 אנשים או אפילו 100 היא לא דינה של חברה של 400-500 אלף אנשים. וגם חברה שהיא מתעסקת בליגל או חברה שמתעסקת בhealth, היא לא אותה חברה שמתעסקת ב-insurance. ולשמור על הדברים פשוטים, לין, בלי מלא buzzwords ולהגיד סייבר, סייבר, סייבר כל הזמן, אלא לבוא ולשים את הדברים כמו שהם, לא להעמיס על הארגון שאתם מייעצים לו, לא לקחת את זה ולהגיד וואו, wow, יש לי עכשיו... קיבלתי uh, תקציב, אז אני אדחוף מלא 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 מוצרים שבסופו של דבר אני לא אוכל להסתכל עליהם והארגון לא יוכל לנהל אותם. אלא אה, לשים רק את מה שצריך, שיכול להגן על החברה מצד אחד, מצד שני גם לא יעמיס על היכולת שלהם לעבוד. וזהו. ורק אני אגיד משהו קטן, אני אומר כבר זהו, כולכם רוצים ללכת הביתה. אה? אבל המון שנים הייתי לבד בחדר אה, כאישה היחידה, אז זה ממש סופר מרגש לעמוד כאן ו... לראות שיש מלא נשים, ואחלה.